תרפסות טריות לרייב פורים בכיכר המדינה. עכשיו הגיע! חייל! פרקליט! הסבא הגיטריסט! ילד המשקאות המוגזים! אופטומטריסט על רולר! ולך סטטוסים בת נמתר! טלפון רובוטריק! תרפסת קבוצתית חוות שרתית! ארז הסנקה לתינוק קטן! רכזת שכבת תנין! יבלה! דיזינגוף סנטר כניסה 7 לנערה! ראש הממשלה עורפד! נסיכת המרזבים! גורילה נער ישיבה! אמא של חבר קולץ לוחית פירות! היי רובוט אקזוטי! עכשיו הגיע! חם מהמפעל! רובוטית בסטייל קאנטרי! משפחת הניקוד! ילד הקמץ וילדת הכבוד! הצועק מרוטשילד שובבה! נסיך השום שמיר! מסובב לבנות את הראש! ילד וי-פיי 4 פסים! מהנדס מזון מדי אמיסטר! תרפוזת פותחים שולחן כולל סלטים! מלכות הטרמיטים! נסיכת שפח הירקון! תרפוזת עוף! החלף קיבוץ גלויות מידה בייבי! משפחת מה קשור? אינדיאנית מצוות קיוסה! מדבירה בסטייל מרוקני! אהלן! יואל גבע לנערה! אדון וגברת פסטה! חלטה גלים כולל נוג'וקו! והכן מחליק לבד בבית! אוי! דר זזובסקי מפכ"ל! של החירות מחזיק אייפון! עכשיו נכנס לי וכבר להיט! תרפוזת רון חולדאי! דרבוקה מנגנת! אז תזכרו! לא יוצאים מהבית